כדור. כן, הלאה. כן, הלאה, אאוט. הלאה, דניאל, צא קדימה לאאוט, דניאל, למה אתה לא יוצא לאאוט? יוסף! לך קדימה, ישראל, לך, יגיע, לך. כן, הלאה. יופי, בצד שני. כן. אין לי פס. יוסף צא. עצרת רחוק, ככה. יוסף יוסף עליי. אבל אם עשית את זה, אין לי כדור. עצרתי את הכדור כמו שצריך, עד שיוסף יוצא שותפות שלו בכמה שניות. איך שאני רואה את עידו, תחק עידו. הוא לבד, איתן. הלאה, בן. לך עומק, בן! בן שלי! בן, תחק מהר! דאבל! חורש! פס! יופי, אליי, פס! כן, פס איתו! הנה ליאם, כן, לך ליאם, מגיע! לך לקו ליאם, לך! כן, תוציאו רוחב! כן איתו, מצוין! הלאה, אליאם, שחק! זה קדימה לבן, זה! פאול! פאול, כדור של חורש. הלאה, עידו, לך לאמצע, תפתח לו אופציה. אילי, בוא פתח, בוא. חורש, הנה אילי. הלאה, נגמר, כן. הלאה, עידו, לענות חורש, הלאה, אאוט שם. סתכל עכשיו, הלאה. פס! כן, הלאה, סובר אותו, כן. יופי, דאבל. עוד אחד. כן, ישראל עומק. הלאה, יותר חזק ישראל. הלאה, עיסם, לא נורא. תרים את הראש, שים לב לאן אני נוסע. נורא תפך חורש, אני עושה. תן לי! רק על הקו. חורש לב. צד שני. שופט לו שרק, ממשיכים לשחק. הנה, ישראל קיבל כדור חוזר, כן, מצוין. ראיתם? הלאה, גומש, ביטה חזקה, זה קדימה, הלאה. כן, יופי, ליאם, כן, יופי, בעומק, לך לגול. עצור, תסתכלו אליי. ראיתם? 3 פסים הגענו לשער. 3 פסים. הלאה, תרים שם, אביב. אופן, חורש, תרים. אביב, כנס פנימה לפגוע. אביב, זו אחריות, אביב. לא יכול לאבד שם כדור. כן.
לך אור, הלאה בן, עשה גול! הלאה לי הפוך! כדור לבן! יופי אליי, הגיע! כן ליאור, לך, אמרנו, לך! הלאה, לך ליאם, תרים את הראש! יופי ליאם, הלאה, בן, תרים את הראש! כן, הלאה. מי עוזר לו שם בהגנה? אוי, יוסף, כדור, תרים את הראש. הלאה, בן, כדור לא עובר, בן. הלאה, שים כדור 5 שם, קל. הנה ליאור. הלאה ליאור, בן. הלאה ליאור, הלאה, לכיוון הקו, כן. הלאה, כדור לבן. בסדר, הלאה, תמשיך לרוץ, הלאה. יופי, כמעט הגעת. הלאה, מי בא אליו? מי בא אליו? בן! הלאה, גומז, זרוק ביד למישהו. כן, גומז, יופי, אז לקבל. הלאה, לך למישהו, לך. כן. ותכניס. כן, אביב, מצוין. יופי של ביצוע. עוד אחד חזק, לא מפחד. כן! יוסף, לא מדויק, יוסף. איך הוא מוציא? נראה לך הגיוני האות הזה? אנחנו מוציאים האות מאחורי הראש. כן. בבום. יופי הגנה. בליה. יופי ליה. ראש. מצוין, ישראל. הלאה, סגול. סגול, לכו לשם. אף אחד לא מבקש, לכו לשם.